לפני כחודשיים צילמנו את התמונות האלה באחד המוצבים שמול ישמעאליה. לא שידרנו את התמונות הללו משום שנתבקשנו על ידי חיילנו שלא להרגיז את המצרים. אותם ימים החליפו יריות והפגזות לאורך הקו, אבל במוצב הזה שבו צולמו התמונות הללו לא היו יריות מאז הפסקת האש ועד היום. היה זה המוצב הראשון שבו החלו לנהל את השיחות בקווים בין אנשינו לאנשיהם. מה שאמרתי לך לפני חודשיים, פחות או יותר, התחזקתי בדעותיי שהשיחות עליהם הם לא הם שיביאו את השלום המיוחל, אבל יש להם משמעות מקומית לפחות, וזה בטוח. מה נקרא משמעות מקומית? שלפעמים אפשר לפתור בעיות של חיכוכים בין שני הכוחות שיושבים אחד קרוב לשני, ושעלולה להתפתח אש, על ידי הסבר הגיוני ותקיף אפשר למנוע את האש ולהשיג מה שאתה רוצה יחד עם זה. השבוע כשחזרנו למוצב מצאנו את מולזם קוסיימה יוצא לעמדה הקדמית שלנו וקורא למוטי, אחד הקצינים שלנו, לבוא ולדבר איתו. אין עניין מיוחד או טעון ברור, אבל קוסיימה רצה לראות את מוטי.